תשמע, לכולם יש, גם לבני יהודה, ולכולם יש תרנגול. אני אומר, נלך עם הקוויה. אז אתם תלכו איתם, ואני הולך איתו. אתה תלך עם מה שכולנו נחליט. תהיה פה החלטה, ואתה תקבל את מרות הקבוצה. אתה רוצה להחליט בשבילי מה אני אחליט? יש פה קבוצה, יש החלטה קבוצתי. רגע, מה הבעיה לפרגן? אתה לא יכול לפרגן? אני מפרגן. מה הבעיה שלך? כאילו, למה אתה בא קיצוני? אתה פרגנת לקוויה? אני? אז אני אומר לך שתשאיר אותו, ואני אשאיר אותו. חוץ מלקרוא לחולדה ונמייה. אנחנו רק על 4 שעות שנסענו עכשיו. אבל אחרי לא ביקש בך לנסוע 4 שעות. אני הצלתי נפש חיה, רצו לשחוט אותה שם, אתה יודע את זה? התרנגול הזה צריך לבעוט לו בתחת ולזרוק אותו מפה. אבל למה אתם מתנגדים? מה הרוע הזאת? למה יוצא ממכם בועות של לא פרגון? אבל רגע, אתה מוכן לתת לי רגע לבדוק אותו? ברמה החברית. תן לי לבדוק אותו רגע. שלא תעלף לנו אותו עכשיו. לא יעלף לך, תן לי רגע לבדוק אותו. רגע, תהיה איתו עדין, אחי. עדין. תלטף אותו, נשמה, זה חיים שלנו. אני עדין, זה לא החיים שלנו, יש לנו כבר קבוצה. ויש גם קמיה. זה קמיה, מביא לי אח בראש, אתה מבין? קיבלנו עליו ברכה. אתם נותנים לי לבדוק אותו? תייחס לזה יפה, זריף. קלוט קטע, תסתכל. מה הוא עושה לו? הוא הרדים אותו, הוא עושה לו מדיטציה. זה יכול להיות קמיה. לא יאמן. נכנסתי לראש שלו, למוח שלו, באמת יש שם הרבה בעיות. הרבה בעיות יש במוח שלו. הוא מטורף. הוא מחשף. יש לו כוחות מדהימים. אני לא רואה דבר כזה. זה מפחיד אותי. לא, זה אמיתי כאילו מה שהוא עושה עכשיו? השאיר אותי פעור פה, הלום רעם ומעריץ. עכשיו אני רוצה לראות מי הסמל היותר חזק. רבק, אני אבדוק את זה, מתהפך העולם. ואללה, תסתכל את זה. זה אתה לא יכול לעשות לו כלום. עכשיו, אם הוא יצליח להעיר אותו, זאת אומרת שהוא יותר טוב. אם הוא עדיין יישאר גולם, נגמר הסיפור. שים אותו, בבקשה. הנה, הדיון הוכרע, כנראה. ערב טוב, רבותיי. האוגר של אורן זריף מתקרב לכיוון התרנגולת. זה לא תרנגולת. אז אני חייב להעיר אותה מהר.